דרי נולד ב-1959 במרוקו. בגיל 10 עלה לישראל. דרי, שנמנה עם מקימיה הבולטים של תנועת ש"ס, התקדם בפוליטיקה הישראלית בצורה מטאורית. הוא מונה למנכ"ל משרד הפנים, כשהיה בן 27 בלבד. בגיל 31 בלבד הפך לשר הצעיר בתולדות המדינה. במקביל למינויו לשר פנים, החלו תחקירים בעיתונות שדיווחו על מעורבותו בפלילים. הוא נחשד בקבלת שוחד בסך 150 אלף דולרים, בו השתמש לצרכים אישיים, ובהעברת כספים ממשרד הפנים לגופים חרדיים של ש"ס. בתום שנים ארוכות של חקירות ומשפטים, במרץ 99, הרשיע בית המשפט המחוזי בירושלים את דרי בעבירות שוחד, מרמה והפרת אמונים, וגזר עליו 4 שנות מאסר וקנס כספי. דרי ערער על ההחלטה. ביולי שנת 2000 דחה בית המשפט העליון את רוב סעיפי הערעור, אך עונש המאסר הופחת בשנה. הרשעתו של דרי לוותה במחאה ציבורית רחבה. קמפיין דתי ועדתי ליווה את כניסתו לכלא, תחת הסיסמאות "הוא זכאי, אני מאשים" ולשחרר את דרי. אני חושב שהיועץ המשפטי לממשלה בפרקליטות המדינה, שבזבזו 10 מיליוני שקלים, גרמו לי ולבני משפחתי עינוי וסבל דין, צריכים לעשות חשבון נפש. יותר מזה אני לא רוצה להתייחס, תודה. קהל של 10,000 ליווה אותו אל שערי מעשיהו, שם הוקם מאהל מחאה גדול, ושמו שאגת אריה. דרי שוחרר ביולי 2002, אחרי שריצה 22 חודשי מאסר. מאז יציאתו מהכלא נמנע ממעורבות רשמית בפוליטיקה, אבל ממשיך לשוח בחוטים מאחורי הקלעים. שוב ושוב מופנית אליו השאלה, האם ישוב לזירה הציבורית בישראל?